בתחילת המאה הקודמת, בסנט פטרבורג, הקרה והמושלגת, בצבצו מעיינות תוססים של המוסיקה היהודית. היסטוריה זו אפופה אגדות, וכל אחד מהדמויות סיפר על הפרטים האישיים משלו, הידועים רק לו. לכן, הכרונולוגיה שבסיפור שלנו עלולה להשתבש. בסופו של דבר, אנו נמצאים אומנם במוזיאון, אך המוזיאון שלנו הוא מוסיקל. לכן, כיום העדיפויות שלנו ניתנות למוסיקה. ובכן, תמצית הרקע ההיסטורי. באמצע המאה ה-19, רישארד וגנר, המלחין הנערץ של היטלר ושל דניאל ברנבוים, כתב בפמפלט היהדות במוסיקה. ליהודים, שלא הייתה להם אומנות משלהם, לעולם לא חוו חוויה עם תוכן אומנותי. היהודים לא נתנו לעולם אף אמן אחד של ממש, ויהודי משכיל לעולם לא יוכל למצוא מקור ליצירה אומנותית בקרב עמו. התגובה לגזר דין שחרץ וגנר לאומנות יהודית ניתנה רק כעבור עשורים אחדים. תזמון אירועים או סתם חפיפה מקרית. באותה שנת 1908, בה פורסם תרגום של הפמפלט, פסחו על מפתן משרדו של ראש העיר סנט פטרבורג, גנרל דרשבסקי, אנשי המשלחת של תלמידי האקדמיה למוסיקה, על מנת לקבל אישור להקמת האגודה למוסיקה יהודית. מוסיקה יהודית? התפלא ראש העיר. מה זה? שלמה רוזובסקי, שהיה לא רק מלחין אלא גם עורך דין מדופלם, הגיש נאום הגנה מאולתר. הוא דיבר על מוסיקה בבית כנסת, על שירים עממיים, על ניגונים חסדיים, על קלייזמרים, על מלחינים, על מאיירבר, רובינשטיין, הלוי, והזכיר את מיכאל גלינקה ואת מגוצ'ה יקוצ'קה, החבורה הכבירה, אשר השתמשו במנגינות יהודיות. אפילו על המצבה של מוסולסקי, הוסיף רוזובסקי בפאטוס. מילים מהאורטוריה של יהושע בן נון, שהמנגינה שלה שאולה מניגוני חזנות שבבתי כנסת. כאן פניו של דרצ'בסקי, הדוממים עד כה, כאילו מעין התעוררות קטנה, הוא ניטף את שפמו ונזכר. כן, כן, שמעתי מוסיקה יהודית בחתונה באודסה, אבל הייתה זו מוסיקה עממית, לא מוסיקה כפי שמבינים אותה היום, מוסיקה עממית. כן, כן. אני חושב שיש להגדיר את האגודה שלכם כאגודת המוסיקה היהודית העממית. ואף על פי שההצעה לא סתרה את הרעיון המקורי, אנשי המשלחת הסכימו מיד, הרי יכלו פשוט לגרש אותה. כך החלה ההיסטוריה של אגודת המוסיקה היהודית העממית. ישראל קפלן, על ישראל קפלן ידוע רק שהוא עסק, כמו מלחינים צעירים אחרים, בעיבוד ניגונים עממים והופיע עם הרצאות על המוסיקה היהודית. אבל עצם הרכב הכלים שבעיבוד היצירה המקורית, חלילית, נבל, סנטר, מעיד על כך שהמוסיקה שלו התרחקה מאוד מהסגנון של קלייזמר מסורתי. פסח לבוב. הוא נולד בקייב. בשנת 1905 התקבל לאקדמיה בסנט פטרבורג, המוסד הלימודי היחיד ברוסיה, כמו שהתפוצץ שלמה רוזובסקי, עם סף קבלה, מעין נומרוס קלאוזוס עבור לא יהודים. בשנים מסוימות היהודים מנו מעל מחצית הסטודנטים באקדמיה. פסח לבוב היה בין מארגני התנועה החדשה, ופטירתו משחפת ב-1913 בעת מסעו לאיטליה, כעבור שנתיים לאחר סיום האקדמיה, הייתה לטרגדיה עבור חברה. בנוסף לאיבודים שניגונים עממים
המלחין הצעיר הספיק לכתוב סימפוניה. וזה כל מה שניתן היה למצוא על פסח לבוב. אך המוסיקה שתשמעו כעת תספר הרבה יותר מכל המילים. פסח לבוב, ניגון חסידי, וולוך סרגי תנייב, כתב פעם ביומנו כי שמע שני קונצרטים לכינור. זה של יוהנס ברמס וזה של לזר זמינסקי. איזה ניגוד, התפלה סרגי, בין מלאכה דיכאונית של בעל מקצוע לבין פנטזיה חדורת השראה של אלם גאוני. בעל מקצוע דיכאוני הוא האמן הגרמני הדגול יוהנס ברמס, ואלם גאוני הוא המלחין מאודסה, בוגר האקדמיה של סן פטרבורג, לזר זמינסקי, אחד מיושבי ראש הוועד המוסיקלי של האגודה, האידיאולוג והתעמלן של האסכולה המוסיקלית החדשה. לאחר מסעות ברחבי קפקז, מזרח התיכון, אירופה, בשנת 1924, זמינסקי עבד בניו יורק, העלה על הבמה מספר אופרות, הלחין יצירות תזמורתיות, קאמריות ווקאליות רבות, ארגן פסטיבלים, ייסד חבר המלחינים של אמריקה. מובן מאליו שבברית המועצות הקפידו שלא להזכיר את זמינסקי. אבל כאן, בארץ האבות, למה שהמוסיקאים הישראלים, היהודים, לא התעניינו במוסיקה של זמינסקי? אנו התעניינו. ליט איבר אשטרקה, שירה של אסתר הקטנה בביצוע שיר אלדשבסקי וזינה גולדין, הושמע לראשונה בישראל בתשדיר רדיו לפני שנתיים והפך ללהיט באתרי אינטרנט. אלכסנדר קריין הוא נציג שושלת מוזיקלית שלמה, בדומה לזו של שושלת יוהן סבסטיאן באך. אביו של קריין היה כנר מפורסם ואספן של פולקלור מוסיקל. כל שבעת בניו היו לימים מוסיקאים. אלכסנדר קריין, אורנמנט. הקהל קיבל בהתלהבות כמוכם את הקונצרט של האגודה, אשר הגישה בשנת פעולותה כ-1,200 קונצרטים. ב-1912 היו בעולם 1,500 איש. בתקופה קצרה אך פוריה להפליא, המלחינים של סניפי האגודה בסן פטרבורג ובמוסקבה הלחינו יצירות מופת כמעט בכל הסגנונות המוסיקליים. היצירות שהולחנו לפי מיטב המסורת של האסכולה הרוסית הקלאסית גילו את אוצר הניגונים והשירה של העם היהודי. בשנים האחרונות מוסיקאים ידועים בגרמניה, אוסטריה, ארצות הברית, הולנד, בלרוס, רוסיה, מכלילים תקופות את יצירות האסכולה היהודית החדשה בתוכניותיהם. הנה, גם אנחנו כאן עמכם. המוסיקה, המבצעים וקהל המאזינים. כמו שנאמר במקורותינו, סיסו ושמחו. אלכסנדר קריין, איתורים.